רוצה להיות חלק ממהפכת ההשקעות? לא צריך לספר לכם שהיום אנשים עושים הכל אונליין, החל מהזמנת חופשה ועד לקיחת משכנתה. הנגישות הטכנולוגית מצמיחה יותר ויותר הזדמנויות לחיבור בין אנשים, צרכנים ונותני שירות, ומייצרת אפשרויות שלא היו קיימות עד היום. התחום המוביל בשנים האחרונות בעולם הטכנולוגי הוא השילוב בין טכנולוגיה ופיננסים, ובעיקר הלוואות בין אנשים וחברות. איך זה עובד? מצד אחד, יש אנשים או חברות המעוניינים בהלוואה, ומצד שני, אנשים בעלי הון פנוי להשקעה. שניהם נפגשים דרך פלטפורמות אינטרנטיות המחברות ביניהם. פלטפורמות אלו נקראות P2P. בתור לווה, אתה זוכה לשלם ריבית נמוכה מהאשראי בבנק או בחברות האשראי. ובתור מלווה, אתה זוכה להשקעה בעלת תשואה טובה ושקיפות מלאה בפיזור רחב שרק הטכנולוגיה יכולה להעניק. שוק האשראי הצרכני בארצות הברית הוא שוק של טריליוני דולרים, והוא המתקדם ביותר בתחום של הלוואות P2P. בארצות הברית, שלושה משרדים פדרליים אוספים את כל נתוני האשראי של האזרחים, מאבדים אותם על פי 600 פרמטרים ומשקללים אותם לכדי ציון אשראי אישי הנקרא פייקו. שיטה זו מאפשרת לבנות תיק הלוואות חכם על פי רמות סיכון, מפוזר בין אלפי הלוואות, צורה לינארית לאורך זמן, שאינה מושפעת משוקי המניות והאג"ח. לראשונה בישראל, הלמן אלדובי מביאים בשורת השקעות חדשה. בשבילך, הקמנו קרן השקעות ייחודית שפרסמה תשקיף ציבורי, המתמחה בהשקעה באשראי הצרכני בארצות הברית, באמצעות פלטפורמות דיגיטליות מתקדמות. אז, אתה רוצה להיות חלק ממהפכת ההשקעות?